חג החירות, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלחם הוא חמץ, ואוכלים רק מצות. זהו לילה חשוב מאוד. ליל פסח, ליל הסדר, באגדה מספר. איך נפתח ים סוף לשניים, ויצאנו ממצרים. מעבדות לחירות. חג הפסח, למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור.